זמן הוא מצרך יקר, ובעולם דינמי ומהיר אנו זקוקים לפתרונות מהירים ופשוטים. כך גם לגבי טיפוח חזותנו החיצונית, שהיא כרטיס הביקור שלנו. הרפואה האסתטית המתקדמת עונה בדיוק על צרכים אלו, ונותנת מענה פשוט ויעיל לשיפור המראה במינימום זמן. דוקטור קרופניק, מומחית לאסתטיקה רפואית. דוקטור אירנה קרופניק הינה מומחית לרפואה אסתטית ובעלת ניסיון של כ-20 שנה. דוקטור קרופניק הוסמכה כרופאת משפחה, והינה בוגרת בית הספר הגבוה לרפואה אסתטית בתל אביב, ובוגרת האקדמיה הצרפתית בפריז במיזותרפיה ובליפותרפיה. במסגרת הכשרתה רבת השנים עבר דוקטור קרופניק התמחות ברפואה אסתטית אצל הרופא המוביל בתחום האסתטיקה הרפואית דוקטור לרסי בפריז, והיא מקפידה על ביצוע השתלמויות באופן שוטף בארץ ובחול על מנת להעניק למטופליה את הטיפולים החדשניים והמתקדמים בעולם האסתטיקה הרפואית. אין אנשים לא יפים, יש אנשים לא מטופחים. יש לנו היום אסתטיקה רפואית. משך מספר דקות אנחנו יכולים לשפר מראהו של כל אחד מאיתנו. זה טיפול ללא ניתוח, ללא דם וללא כאב. תחום האסתטיקה הרפואית נותן מענה שאינו כירורגי להתמודדות עם נזקי הזמן בהליך פשוט, על מנת ליצור אור מתוח ללא ניתוח. את תהליך המניעה מומלץ להתחיל בגיל צעיר יחסית, פוצצים קמטים קטנים, ועל ידי טיפולים פשוטים ניתן למנוע את העמקתם לכדי קמט גלוי. דוקטור קרופניק נותנת מענה גם להעלמת קמטים וחתמי אור במצב מתקדם, במגוון הטיפולים החדשניים ביותר בעולם הרפואה האסתטית. דוקטור קרופניק מעניקה את כל קשת הטיפולים בתחום האסתטיקה הרפואית, לאחר הבנת צורכי המטופל והתאמת הטיפול המתאים ביותר עבורו. הזרקת בוטוקס. בוטוקס הינו חלבון ייחודי הפועל על שרירי הפנים ומאפשר אישור קמטים והעלמתם. מילוי קמטים באמצעות חומצות היאלורוניות טבעיות או באמצעות סיליקון. עיצוב ומילוי שפתיים באמצעות חומצות היאלורוניות או סיליקון למראה נשי ומושך. מיזותרפיה, הזרקות אל תוך האור של חומצות היאלורוניות, ויטמינים, מינרלים וקולוגן שעובדים לאור עם הגיל, פעולה אשר מחליקה ומצעירה את האור. הסרת נקודות חן לא חשודות מהפנים ומשאר חלקי הגוף ללא השארת סימנים. נמצאתי בדוקטור אירנה קרופניק שתענה... עקב ניסיונה ומומחיותה, דוקטור קרופניק הינה בת בית בתוכניות הטלוויזיה המשודרות בגופי התקשורת המובילים בארץ, בהם היא משתפת מהידע ומהניסיון הרב שצברה בתחום האסתטיקה הרפואית. איך למנוע הזדקנות בכלל והזדקנות האור? ומעל הכל, דוקטור קרופניק מספקת מקצועיות גבוהה, אמינות, ניסיון רב וגישה אישית לכל אחת ממטופלותיה. בוקר אחד התעוררתי ולא אהבתי מה שאני רואה במראה. וחיפשתי והסתכלתי באינטרנט ובעיתונים ולא מצאתי למי לפנות, פחדתי מניתוח, פחדתי מפייסליפטינג. ואז חברה המליצה לי על דוקטור אירנה קרופניק. ופתאום נגלה לפניי עולם מופלא של רופאה מקצועית, שישבה איתי והסבירה לי איך אפשר לעשות טיפולים על מנת להצעיר את עצמך במספר שנים, ולא טיפולים שכרוכים בכאבים, בלי ניתוחים, בלי שום דבר.
היא נותנת לי המון המון ביטחון. היא גורמת לי להרגיש יותר יפה, היא גורמת לי להרגיש יותר מטופחת, ואני לא חיה בלעדיה. ואני לא רוצה לספר לכם כמה זה מוסיף לביטחון העצמי, למגע עם אנשים, לקטע האישי שלך, אתה פשוט הופך להיות לאדם אחר. זה לבוא ולהרגיש בנוח, ולהרגיש שהיא באמת נותנת לך מכל הלב את כל מה שהיא עושה, ובאמת מכל הלב. דוקטור קופניק היא גם חברה, היא גם סופר רופאה. ואני ממליצה לכולן לבוא ולהתנסות ולחוות את הטיפול אצל דוקטור קופניק. אני נהנית מהתוצאות של היום, יום, שעה, שעה. אני מטופלת אצלה כבר 3 שנים, ומה בן אדם יכול לבקש? היא מצליחה להשיג לי את הפנטזיה של להיראות צעירה לנצח. אין סיפוק יותר גדול כרופאה לראות פציינטים שלי מחייכים, זוהרים, נראים הרבה יותר צעירים ומרוצים מהחיים. כשיתחילו לזרום המחמאות, תדעי שכולם מבחינים בתוצאות. דוקטור קרופניק, מומחית לאסתטיקה רפואית.